ניפס את המצלמה למצב של תמונות. מה? הנה גבל למצב של תמונות. לא יודע, אין לי מושג, זה לא שלי. גוש שחור, שיקבו שחור, שחור. שחור או אדום? אנחנו עושים את האדום, אני אומר שהם יקרו את השחור. והם לא לקחו את השחור. יאל! אנחנו חייבים להתרגל להיכנס בראשון. לא! אל תהיה נאצי. יא נאצי, יא חורבן. אתה נאצי. אתה נאצי. אין לה בולם קטנות. מה קורה, דימה? זהו? כן, סתיחה. סתיחה להיום? יכול לקרוא כמה פצצות. וואה. איפה היית, יאל? אין לי קטנות. אכל את האבק שלך. תשבי את התמיג. תשבי את התמיג. מה זה? זה קרוס אולמרטין כזה. מה
היית איתם באוזר? זה קרוס קאנטרי. קרוס קרוס? מה זה קטנות? איך אני משנה את הקטנות? דימה? דימה, מה זה לפתוח את הקטנות? כאילו, אתה יודע. מה? את הקטנות, מה זה? זה ה-ice or low? מה זה? לא, רגע, אתה רוצה קטנות? את הקטנות, כן. לא. לא? מה זאת אומרת? זה לא, לא. תיקח ובוא נגיד שני קליקים שניים. לא, זה ריבון. תפתח שני קליקים שניים. אם החלפת? כאילו, עשית משהו? אחי, הייתי צמוד אליו כל הזמן. אתה שאיבדתי אתכם. למה? לא יודע, אבל הם לא עבד. שלום שלום. איפה נעלמת?